All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body. שלום, אתם נמצאים ברוטיק ארט סטודיו. אנחנו מקום יחסית חדש, פתוחים בפלורנטין חודש וחצי. כפי שאתם רואים מאחורה, אנחנו מתעסקים בעיצוב של שיער במקומות אינטימיים. אנחנו לא חשבנו שאפשר ללמוד את זה, חשבנו שאנחנו נמצאנו את זה, אבל התגלה שזה כבר קיים בשוק וכן לומדים את זה ומצאנו איזושהי מכללה. עשינו קורס בסן פטרסבורג ברוסיה, ששם זה טרייד. אני במקור טכנאי אלקטרוניקה, אני עובד במשרד הביטחון. כן, במקור אני ציירת, רציתי להיות ציירת ולמדתי ציור כמה שנים. באיזשהו שלב הבנתי שמציור אי אפשר להתפרנס. פה אני מממשת את הציור בעצם. זה נגמר השלב של הצביעה ועכשיו מחכים 20 דקות עד חצי שעה. זו פעם השנייה שאני עושה את זה. כרגע אני מחכה שיתייבש הצבע, אני מניחה. מחתה עכשיו את האור. לי אישית זה לא כואב וזה גם עניין של תרגול. זה לא כאב שלא ניתן לסבול אותו, זה ממש לא נורא. הטיפול הזה בעצם הוא כולל שעבה עמוקה גם, שזה שעבה בשפתיים ושעבה מאחורה. בשפתיים זה קצת יותר כואב כי המקום יותר רגיש ויותר עדין, אבל זה בסדר, כולם עוברות את זה. יוליה עושה לבנות ואני עושה לבנים. כמובן שלה יש יותר עבודה, בנים משום מה פוחדים ממני. גברים מתקשרים לפה ונורא מתלהבים ברעיון שבחורה תעשה להם תספורת, ואז בשלב שהם מבינים פתאום שאני הולך לעשות להם תספורת, אז הם נורא מתבאסים והם פשוט מוותרים על העניין. וכנראה שהם פשוט מחפשים את התספורת, הם מחפשים חוויה הרבה יותר מעבר לתספורת, ואנחנו במקום של חוויות כאלה. עכשיו צריך לחכות שהיא קצת תספק בגוף, אחרי זה רבע שעה בערך נוריד את החימום ונמשיך. מילה שייקח לזה זמן, אבל בסופו של דבר זה יתפוס, כי זה משהו שהוא באמת מיוחד, מפתיע. וזהו, פה בעצם סיימנו את כל העבודה. הנסטוסים יחזיקו עוד 4 ימים, כל השאר עד 3 שבועות, ואז אפשר לחזור לתספורת חדשה. כמו שאת יוצאת מהבית לבושה פיקס ומאופרת פיקס, אז זה נכנס חלק כזה בתוך הפיקס של הרגשה שלך. את מרגישה שאת ממש אחלה מושלמת, נותן לך עוד קצת הרגשה טובה. זוכר את הפעם הראשונה? כן, אני זוכר, צרחתי, מי עשה לי? יש אומנית אחת שמסוגלת לעשות לי. יוליה עשתה? כמובן. ומה, וצרחת? צרחתי, כן, חייב להודות. לא צריך, עזבי, אנחנו נעצור פה.